מאוד מאוד, בבקשה שקט, מדברים משם, לא? אני רוצה להגיד למיכאל, שעכשיו אני מאמינה לכל מה שהוא אומר. מיכאל היוזם והמוציא לפועל את כל הטיול הזה שלנו. מיכאל הוא מתנדב מלווה של קבוצת האופניים מהקמתה לפני מעל שמונה שנים. ומה אני אגיד לך מיכאל, אשריך ואשרינו כמובן שאתה איתנו, ותודה רבה בשם כולנו. אני רוצה להגיד תודה לכל מי שבא באמת נהנה לקריאתנו ובא מהג'יפאים, ותודה לחברים שנותנים לי להתנדב פה. אני לא.